המאמן סלים. יפה בת נובד. יעקב? יפה בת נובד. יפה בת? נובד. נובד. שחר בן שושן. שחר בן שושן. דוד בן סוליקה. דוד בן סוליקה, אמר. טוב. אז אנחנו בפרשת חוקת, ויש נקודה מאוד מעניינת, אני חושב, כתוב על שלמה המלך, כתוב, אמרתי, החכמה והיא רחוקה ממני. יש כאלה שמפרשים את זה על העניין הזה של הפרה האדומה. אבל באמת, כל התורה הוגשה לפרה האדומה הזאת, ובאמת זה מדובר על כל התורה. אבל מתוך העניין הזה של הפרה האדומה, שאנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים, אנחנו מבינים שאנחנו לא מבינים, אז מתוך זה אנחנו צריכים להבין שבאמת אותו דבר זה ככה כל התורה. אז אני רוצה להסביר את הנקודה הזאת, שאנחנו מצווים ללמוד את התורה, כל אחד מה שהוא יכול, כל אחד לפי כוחו, עד מקום שידו משגת. מי שיכול רק לקרוא, זה רק קורה. מי שיכול להבין יותר, מבין יותר, כל אחד מה שהוא יכול. אבל אנחנו כולנו מצווים, כל אחד לעשות את ההשתדלות שלו, כמה שאנחנו יכולים. אין לזה שיעור לא למעלה ולא למטה. גם דבר אחד שבן אדם עושה מילה אחת של תורה, זה גם כן עכשיו מצווה של תלמוד תורה. וגם למעלה, אפילו שבן אדם ילמד את כל התורה, עדיין הוא לא יצא די חובה של המצווה הזאת של לימוד תורה, והוא עדיין צריך להמשיך ולחזור ולהעמיק עוד, ובאמת אין סוף עד כמה אנחנו יכולים להעמיק. גם אם הוא לא הבין והוא קרא? כן. גם אם הוא לא הבין. בכל מקרה, המצווה של התלמוד תורה זה מצווה שהיא קיימת תמיד. לא משנה אצל מי, לא משנה כמה הוא חכם, טיפש, גדול, קטן, זקן, חולה וכולי וכולי, ככה. זה כתוב גם בגמרא, גם הרמב"ם מביא את זה להלכה והלכות דעות. בכל אופן, אנחנו צריכים לדעת שהתורה זה באמת, זה לא כמו כל החוכמות האחרות. באופן כללי, בן אדם רוצה ללמוד, אני יודע מה, נגיד עכשיו פיזיקה, לא יודע מה, פסיכולוגיה, כל מיני דברים כאלה, הולך לאוניברסיטה, לומד את החומר, מה שלומדים שם. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, הגיע להיות, אני יודע מה, דוקטור, פרופסור, מה שזה, הגיע, כן? זהו, סיים את הלימודים. עכשיו הוא, אין תמיד יש עוד חידושים, אבל בכל אופן, מה שהוא למד, הוא למד, זהו. אבל המצווה של תלמוד תורה זה משהו אחר לגמרי. שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מגלה לנו בתוך הקיום של המצווה, כל אחד שמשתדל בזה, רואה שזה לא משהו לפי טבע. בן אדם, דוגמה, יש מושג כזה, זה מובא בסנהדרין, מושג שבעניין הזה של לימוד תורה, שאומר נפש עמלה, עמלה לא, אומרת הגמרא. מה הכוון נפש עמלה, עמלה לא? פסוק ממשלי. הגמרא מסבירה את זה שבן אדם, הוא מתעסק במקום אחד בלימוד התורה, הוא עמל במקום אחד, ופתאום יש לו הבנה במקום אחר שהוא בכלל לא עמל בו. איך זה עובד? זה לא הגיוני, זה לא משהו על פי טבע. בן אדם עושה השתדלות במקום אחד, פתאום הוא רואה הצלחה במקום אחר. אלא מה? זה אחד מהנקודות, זה יש עוד הרבה דברים, אבל זה אחד מהנקודות שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מגלה לנו שהמצווה של לימוד תורה זה לא עניין של לימוד של חוכמה, של החוכמות האחרות. אז הנקודה העיקרית בתוך המצווה של לימוד תורה, וזה עוד שנייה בעזרת השם חוזר לפרשה, זה המצווה, זה הנקודה שכמה שבן אדם הוא יותר משפיל את עצמו, אז התורה נמשכת אליו. ככה זה מובא בהרבה מקומות, שהתורה נמשלה למים, וכמו שהמים זורמים ממקום גבוה למקום נמוך, אז ככה התורה זורמת תמיד למי שמשפיל את עצמו לפניה, משפיל את עצמו לפני השם יתברך. גמרא במסכת ברכות אומרת שבן אדם עושה את עצמו כמדבר, אז התורה ניתנת לו במתנה. וזה מה שאנחנו רואים שיש לאורך הדורות, היה כאלה צדיקים, התורה ניתנה להם במתנה, זה לא משהו על פי טבע. החידה למשל, שהוא היה גדול שבגדולים והדרך של לימוד שלו זה משהו שאנחנו בכלל לא יכולים להבין, אז הוא כותב
על איך שהאריזה לימד את המלכו, את כל החוכמה של הקבלה בשנה וחצי, הוא אומר, זה אי אפשר על פי טבע. וזה החידה כותב, זה כל שכן אנחנו, כן? אמר, כן, סתם דוגמה, אני אומר דוגמה, כן? המלכו, הרבי חיים ויטל, הוא היה עם האריזה לשנה וחצי, בשנה וחצי הזאת, כל הקבלה של האריזה, הוא למד אותה וכתב את כל, את כל הזה, וחוץ מעוד דברים אחרים שהוא עשה באותו זמן גם, כן? איך זה יכול להיות? זה לא משהו שלפי טבע. היום אתה רואה אנשים, כל החיים שלהם מנסים ללמוד מה שהמלכו למד בשנה וחצי, ולא מצליחים, איך זה יכול להיות? אנחנו רואים שיש מציאות כזאת, שקדוש ברוך הוא מראה לנו בתוך המצווה של הלימוד תורה, שזה עניין של הקשר של הבן אדם עם השם יתברך, ובעיקר העניין של עבודת מידות של הבן אדם. כמה שבן אדם הוא יותר משתדל בעניין הזה של עבודת המידות ויותר מתקן את המידות שלו, אז ככה הוא יכול לזכות יותר למדרגות של התורה. עכשיו אני, בעזרת השם, אני רוצה להחזיר את זה לפרשת השבוע. אז כתוב שאחד מהמצוות של הפרה, איך שהיא צריכה להיות תמימה. מה זה תמימה? אז אנחנו יודעים שכן, היום בדור שלנו, אז אנחנו חושבים על אחד שהוא תמים, אחד שהוא טמבל כזה, טיפש, זה תמים, כן? אבל בתורה תמים זה שלמות, שהוא כן שלמה, בלי מום. אז כשאנחנו אומרים שהתורה היא נמשלת, כן, יש לנו היקש בין התורה, בין הפרה האדומה וכל התורה, זאת אומרת, גם התורה היא גם כן, אנחנו צריכים להתייחס אליה בתור תמימה, תורת השם תמימה. מה זאת אומרת? שבן אדם, לפעמים הוא לומד, ופתאום מגיע לאיזו נקודה שזה לא מסתדר לו בשכל. לא מבין איך זה יכול להיות כזה דבר. לא, זה לא מסתבר. הוא זה מתנגש לו עם כל מיני דברים שהוא חשב, שהוא למד, שהוא שמע, לא מסתדר לו. אז מה הבן אדם עושה במצב כזה? אז יש אנשים שמתעצבנים. מה, איך זה יכול להיות כזה דבר? מה, איזה שטויות, איך זה כתוב כזה דבר? וכולי וכולי, כל מיני דברים כאלה. אבל, אז זו הנקודה שאנחנו צריכים לבוא אל התורה כמו שאנחנו באים עכשיו להקריב קורבן של פרה אדומה. זאת אומרת, זה, אנחנו מבינים שאנחנו לא מבינים. ואנחנו מבינים שהתורה היא תמימה. אז למרות שיש פה נקודות שהן קשות, ואיך זה יכול להיות, ולמה חכמים אמרו ככה, ועכשיו במדע אנחנו שומעים כזה דבר, אז איך זה לא מסתדר, וכו' וכו', כל מיני שאלות שהרבה פעמים מתעוררות אצלנו, במיוחד אני חושב בדור שלנו, אולי זה כל הדור היה ככה, אבל אני חושב שבדור שלנו זה הרבה הרבה מאוד מצוי. וכל הזמן אנחנו צריכים להתחזק בנקודה הזאת של איך אנחנו ניגשים לתורה, איך אנחנו מתייחסים לתורה. האם אנחנו מתייחסים לזה כמו שאר החוכמות? אז אתה לומד משהו באוניברסיטה, אני יודע מה, משהו, איזה תיאוריה של איזה פרופסור אחד. בסדר, יש פה, יש, לא מוצא חן בעיניך, יש גם הרצאה של פרופסור אחר, יש גם תיאוריות אחרות. כל דור הזה סותרים את מה שהיו בדור הקודם, וזה... אז זה לא כל כך קשה שלמישהו לא מסתדר משהו. אפשר להמשיך. אבל בתורה הקדושה, אם בן אדם מתוך הקושי שלו, אז הוא מקבל איזשהו ספק באמונה של התמימות של התורה, הוא אומר, טוב, זה חכמים, אמנם היו חכמים, אבל בנקודה הזאת אנחנו יותר חכמים. כן, יש היום כל מיני אנשים שחושבים ככה, כאלה דברים. אז מה קרה? אז הוא בעצם הטיל מום בתורה. ברגע שבן אדם אומר דבר כזה, אז הוא הטיל מום בתורה, אז התורה כבר לא תמימה. אז ברגע שהתורה היא כבר לא תמימה, יש בה מום כבר, אז אין את ה... זה לא אותו מדרגה של קדושה, של יחס, שבן אדם מבין שהתורה זה בעצם מחבר בינו ובין השם יתברך. אז כמה שאנחנו יותר מבינים את הנקודה הזאת, שבעצם התורה זה כלי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בשביל שאנחנו נוכל להתחבר איתו, וכל נקודה שאנחנו פוגמים באמונה שלנו, בתמימות של התורה, בשלמות של התורה, אז זה בעצם אנחנו מאבדים משהו בקשר שלנו עם השם יתברך. אז מה נעשה? סוף סוף יש כל מיני דברים שאנחנו רואים ש... לפי מה שאנחנו יודעים היום במדע וכל מיני דברים כאלה וזה, אז זה לא נכון, זה לא מסתדר. אז מה עושים? אז פעם היה איזה תלמיד אחד, אני לא זוכר מי זה היה הרב, שהוא בא לרב, אמר לו, תשמע, יש לי קושייה מאוד מאוד חזקה.
מה הקושייה שלך? אמר לו, איזה קושייה בגמרא, משהו שלא יסתדר לו. אז הוא אמר לו, תעיין תוספות זה וזה, תראה שמה. הלך הביתה, הסתכל בתוספות הזה, פתח, לא מבין בכלל מה הקשר, בכלל לא קשור, בכלל נושא אחר. מה הרב שלח אותו לשם? חזר למחרת לרב, אמר לו, הרב, זה בכלל נושא אחר, אני לא מבין מה הרב רוצה להגיד לי. אז הרב אמר לו, תשמע, אתה ראית שכל תוספות היה להם שם קושייה? הוא אומר, כן. הוא אומר, מה אתה אומר על הקושייה של תוספות? קושייה חזקה, נכון? הוא אומר, כן. הוא אומר, ומה? והיה תשובה שם בסוף? הוא אומר, לא, נשאר בצריך עיון. אז הוא אומר, נשארו בצריך עיון, אמרו, כן, נשארו בצריך עיון. אז מה? אחרי זה יש עוד תוספות. איך יכול להיות עוד תוספות? הרי הם לא פתרו את הקושייה קודם, נכון? אז איך הם ממשיכים מעלה? אז הוא אמר לו, זה ככה אתה צריך ללמוד. יש לך קושייה, יפה, קושייה טובה. יכול להיות שמצאת איזה קושייה טובה. אבל זה לא אומר שעכשיו אתה מפסיק ללמוד. היה קושייה טובה, בסדר, עכשיו ממשיכים מעלה. מה שלא הבנת בסיבוב הזה, בעזרת השם, תזכה להשלים את כל הלימוד שלך. בסיבוב הבא יהיה לך יותר קל, תוכל להבין יותר טוב. וזה ככה אנחנו צריכים להבין, להסתכל על העניין הזה של הלימוד תורה. שגם שאנחנו לא מבינים, החיסרון זה בנו. לא שהחיסרון זה חס ושלום בתורה הקדושה. התורה לא חסרה שום דבר. התורה יש בה את הכל, היא שלמות. זה התורה התמימה. זה העניין של התורה התמימה. שאנחנו מבינים שהתורה היא שלמות, שהקדוש ברוך הוא, שהוא ודאי שלם, נתן לנו את זה בתור איזשהו אידיאל שאנחנו יכולים להסתכל, אין לנו דבר שהוא שלם בעולם הזה. כל דבר שאנחנו נסתכל עליו, הכל בעלי חסרונות. כל גם בני אדם וגם כל הבריאות, כולם חסרים. כולם צריכים לדברים אחרים. אבל התורה זה משהו שהקדוש ברוך הוא הביא לעולם, שזה התפשטות של החוכמה של השם יתברך. אז אין שם חיסרון. התורה אין בה חיסרון. רק אנחנו יש לנו כל מיני חסרונות, ומתוך החסרונות שלנו, כמו שאמרנו קודם, שזה תלוי בעניין של תיקון המידות, אז מתוך החסרונות שלנו, שאנחנו יש לנו מידות לא מתוקנות, אז אנחנו לא יכולים להבין את כל הדברים של התורה, את כל העומקים של התורה. אז יש לנו כל מיני דברים שאנחנו נשארים עם קושיות. מה זה הקושיות האלה? הקושיות האלה זה לא קושיות של דברים שחסרים בתורה. זה דברים שחסרים בנו. אז מה שחסר בי, זה נראה לי כאילו שזה חסר בתורה. שאני בא ללמוד. וכמה שאני זוכר להשלים את עצמי ולעבוד על עצמי, להיות יותר, להתקרב, כמה, כן, אנחנו לא יכולים להגיע לשלמות. זה רק השם יתברך, הוא היחיד שיש לו שלמות. אבל כמה שאנחנו זוכים להתקרב להשם יתברך, אנחנו זוכים להתקרב לשלמות. לפי כל אחד כן מדרגה שלו וכולי, אבל בכל אופן, לפי המדרגה הזאת, זה מה שבן אדם יכול להבין את אותם חלקים של התורה. וזה גם כן מה ש... טוב, נסיים עם הנקודה הזאת, שבאמת האריז"ל, הוא אומר, כשבן אדם לומד תורה, ויש לו קושייה, אז הוא צריך לכוון שהקושייה הזאת, זה מה שנקרא בקבלה אחיזת החיצונים. מה זה אחיזת החיצונים? מקום שיש בו אחיזה, שאין בו שלמות, שיש בו איזשהו קושי, כן? נגיד, במשל בגשמיות, בן אדם שיש לו איזשהו פצע שמדמם, אז באים זבובים לדם. זה ככה כן, אז ברוחניות, יש מקום שבן אדם הוא לא שלם, זאת אומרת, יש לו כביכול פצע רוחני, והוא מדמם, ומהדם הזה, הרוחני, כביכול, אז יש מקום לאחיזת החיצונים, כמו הזבובים, כן, שבאו חיידקים, או מה שאיך שרוצים להמשיל את זה. אז כשאנחנו עכשיו, בן אדם שהוא זוכה עכשיו לומד ככה בכוח, יש כאלה תלמידי חכמים שממש משקיעים ממש כוחות שלא לא תואר ולא יסופר, מזיעים ובוכים ומתפללים עד שהם מצליחים להבין את מה שקשה להם. אז כשבן אדם הוא במצב כזה, אז זה מלחמה רוחנית שהוא בעצם שובר את הקליפה. זה המעלה של תלמידי חכמים שמשקיעים את כל הכוחות שלהם בתורה, שבעזרת המלחמה הזאת שוברים את הכוח של הקליפה. אז מה זה לשבור את הכוח של הקליפה? שעכשיו בן אדם הוא יכול להתגבר ולתקן יותר את המידות שלו. כי זה תלוי אחד בשני. ברגע שהוא מתקן את המידה, אז הוא יכול להבין את ה... כן? האחיזת החיצונים זה מה שנותן לו כביכול המקום ליצר הרע, להתאחז. אז זה המידה שהיא לא מתוקנת. ברגע שבן אדם עושה את המלחמה ומתקן את המידה, אז הוא כביכול מרפא את הגוף הרוחני שלו, שלא יהיה לו כזה פצע מדמם, כמו שאמרתי קודם במשל. ואז עם אלה, אז הוא מגיע יותר למדרגה של שלמות, שהוא יכול לקבל את התורה מחדש במדרגה יותר גבוהה.
טוב, אני מקווה שלא סיבכתי אתכם יותר מדי, ובעזרת השם שאנחנו נזכה להתחזק כולנו, וללמוד את התורה באמונה שלמה, ולהתחזק באמונה שהשלמות היחידה שיש בעולם הזה, זה רק התורה. זה צריך לדעת את זה. וכמה שאנחנו נזכה יותר להשלים את עצמנו, נוכל להתחבר לתורה במדרגה יותר גבוהה בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. זכר ברוך, רבי חנן.